פלוב אפוי בסיר ג'חנון עם ירקות, גרגירי חומוס, בצל מטוגן, תפוחי אדמה ואורז, פלוב מאוד עשיר, טעים וקל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. אז כך, לקחתי איזה שלושה תפוחי אדמה ככה בינוניים, קילפתי אותם, זה לא מבושל, ועכשיו אני חותכת לפרוסות בעובי של כחצי סנטימטר. אם אתם חותכים טיפה באלכסון, תקבלו פרוסות קצת יותר גדולות, אז לשיקולכם. אז ככה אני מסיימת לחתוך לי את תפוחי אדמה. בינתיים אני מכינה לי מחבת ככה לגז. אני שמה שמן קנולה מעט או חמניות, מה שיש לכם. קצת, לא צריך הרבה. כשהשמן חם, אתם יכולים לייבש את תפוחי האדמה בנייר מגבת שהוא לא ישפריץ לכם. ואני אתגן את זה משני הצדדים עד שהתפוחי האדמה זהובים. הם לא חייבים להיות רכים. הם ימשיכו את האפייה שלהם בתנור. אז המחבת שתהיה חמה, שתפוחי אדמה לא ידבקו לנו, או מחבת טפלון, זה גם טוב. זהו, אז ככה אני מטגנת אותם, ואחר כך אני אהפוך לשני הצדדים, ונמשיך. כפי שאתם רואים, חלק מתפוחי אדמה הזיבו ככה יפה. אני הופכת לצד השני. לא עוד כמה דקות של עזבה מהצד השני, עזבה יפה אני רוצה. ועוד קצת. בינתיים אני מכינה לי ככה בצל אחד גדול, כפי שאתם רואים, או שניים בינוניים, חותכת לחצי, קילפתי כמובן, ועכשיו לפרוסות דקות. להיזהר על הידיים כמובן, אז בזהירות, ואפשר ככה, אם זה בצל גדול, לשלוש. ככה שקיבלנו כאלה מקלות כאלה. אפשר קוביות אם אתם רוצים. אז לחתוך גם את הבצל. עוד מעט אני אוציא את תפוחי האדמה שלנו לתוך איזה צלחת או קערה. חלק מתפוחי האדמה, כמו שאתם רואים, ככה הזיזו יפה. אני שמה על צלחת מרופדת נייר מגבת, לספוג את עודף השמן, אנחנו לא צריכים, למרות שזה תורם למנה ככה, לטעם שלה. אז אני מסיימת לי ככה לטגן את הכל, ועוד מעט אני אמשיך. סיימנו ככה עם הטיגון של תפוחי אדמה. עכשיו יש לי כאן שמן עדיין בתוך המחבת, אז אני מוסיפה את הבצל ואני מטגנת ככה כ-5-6 דקות. אפשר עזבה קלה או אפילו יותר, עזבה יותר ככה קהה, אבל לא לשרוף. אז מדי פעם לא לשכוח לערבב.
הבצל כבר יותר ככה רך וזוב. עכשיו אני מוסיפה תבלינים, אבל אתם לא חייבים. אז טיפה של כורכום, קצת. קצת כמון, משהו כמו רבע כפית מכל דבר, אפילו פחות. ככה אני מערבבת. אני יכולה גם להוסיף מעט של מלח, מלח רגיל. אז זה נותן טעם טוב למנה, הכמון והכורכום, וזה לא הרבה, אבל אפשר לוותר ככה אם אתם רוצים שהכל יצא לכם יותר לבן, פחות צבע. אז זהו, זה מוכן ואנחנו ממשיכים. עכשיו אני לוקחת גזר גדול, יש לי כאן מגרדת גסה, ואני מגרדת ככה את הגזר בצורה הזו. אז לסיים עם הגזר ואנחנו ממשיכים. סיימתי לגרד את הגזר, אני כך שומרת את זה בפנים שלא יתחמצן קצת, ועכשיו אנחנו ממשיכים. אז כך, יש לי כאן סיר של ג'חנון בקוטר של כ-22 סנטימטר, אם יש לכם בקוטר אחר זה גם בסדר. אז עכשיו מה שאני עושה, או שאני מקפלת, מועכת את הכל ואז זה נוח יותר לרפד, או שאני מרפדת רק את הבסיס כשאני גוזרת קוטר עגול. אז אתם מחליטים מה אתם רוצים יותר להכין. אם אתם מפחדים שזה ידבק לכם לגמרי, אז פשוט תמעטו. אפשר טיפה להרטיב במים, במי ברז. הרטבתי במי ברז ואז אפשר יותר בקלות לשחק עם הנייר. ואני מרפדת אותו, נייר אפייה כמובן, יותר בקלות את הכל. וככה אנחנו לא נפחד שמשהו ידבק לנו לסיר. כמובן שניתן לעשות את זה בסיר רגיל אם אין לכם סיר של ג'חנון. אז זהו, אז ריפדתי את הסיר, וכעת מה שאני עושה, אני מתחילה לשים שכבות. אז כך, יש לי את התפוחי אדמה, אותם אני מסדרת למטה, אז תקפידו שהצד הזהוב היפה ככה יהיה למטה. תשחקו עם הצבעים, עם הגוונים בצורה הזו. יפה לסדר בצורה של פרח, וככה זה מאוד יפה. באמצע לשים איזה עיגול, כך, כפי שאתם רואים. עכשיו כך, הכנתי לי גם 3 כוסות של אורז בסמטי. 3 כוסות כאלה, זה תלוי בגודל הסיר. אורז בסמטי, אפשר גם עם אורז פרסי, אורז בסמטי. אפשר עם אורז פרסי רגיל, גם טוב. אז פשוט ניקיתי ושתפתי. עכשיו יש קצת מים, אז לא סיננתי, אז זה בסדר. יש טיפה מים, זה בסדר. עכשיו, מה שאני עושה, אני לוקחת מהבצל שלי. תרכיבו איך שאתם רוצים את השכבות שלכם. לפזר חצי בערך, ככה שיהיה לנו כיף וטעים, מהבצל.
עכשיו אני אקח קצת מהגזר שלי, גם מהגזר, אפשר חצי כמות. בערך. עוד אני מוסיפה קצת, יש לי כאן גרגירי חומוס, הם שלמים מסוננים, מי שיש לו במקפיא מוזמן. אני חושבת שאני קודם אני אלך, אפשר קודם אורז, אחר כך גרגירי, מה שאתם רוצים אתם יכולים לשחק עם זה. אני מעט אפזר קצת מלח. וקצת פלפל שחור. פלפל שחור. טיפה. מי שרוצה שום קטוש יכול לשים ביחד עם הבצל בטיגון. עכשיו מכיוון שנשארו לי גם תפוחי אדמה, אני עוד מעט אשים גם באמצע. אני לוקחת קצת מהאורז, גם מפזרת. בערך אולי אני אעשה שני שכבות של אורז. אז תשחקו איך שאתם רוצים. תפוחי אדמה שנשארו לי גם. ייתן לנו טעם טוב. זה מאוד קל ומאוד יפה להגשה. עכשיו אני אוסיף גם שוב את הבצל שנשאר. לפזר. אני אוסיף גם את כל הגזר. שנשאר לי. מי שרוצה להקפיץ את הגזר ביחד עם הבצל ולהוסיף יכול. לא, כאילו לתת לו אחרי שהבצל מטוגן איזה דקה שתיים להוסיף את הגזר ואז להרבב כדקה שתיים ואז זה יצא לו קצת גזר יותר מבושל לשיקולכם. קצת להדק. גרגירי החומוס הנותרים, עוד מעט מלח, פלפל שחור מעט, ואת שאר האורז שנשאר לי. ליישר. עכשיו אני צריכה להוסיף נוזלים. אז ככה לנוזלים, בסיר של האורז אני צריכה להוסיף על כל כוס של אורז כזו אני צריכה להוסיף כוס וחצי של מים, אז זה יוצא 4.5 כוסות של מים. אז אני מכינה לי בקערה כוס, שתיים, שלוש, ארבע וחצי.
עכשיו אני צריכה לשים תבלינים, אז כמובן מלח. אני אוסיף לכאן, כי יש לי 3 כוסות של אורז, ואני שמתי כך כבר בטיבול של הבצל מלח, אז אני אלך על כפית וחצי מלח, או אתם שמים לפי הטעם. אני מערבבת. אם אתם רוצים בשלב הזה להוסיף גם איזה תבלינים, ככה שיתנו צבע, אז בבקשה. שמן חמניות או זית, משהו כמו כף, 2, שייתן לנו קצת עסיסיות. אז אם אתם רוצים צבע יפה, אז תוסיפו כורכום, גם טעם זה נותן. אני שופכת בזהירות ככה על הכל. אני מוסיפה, אני רוצה שהוא יחסה גם את הלמעלה, אז עוד חצי כוס בערך, שליש כוס, יחסה קצת למעלה, שיגיע לגובה האורז, כדי שגם למעלה יתבשל לנו. עכשיו אני לוקחת את המכסה של הסיר שלי, ומיד אנחנו מכניסים את זה לתנור להפייה, מי שרוצה על הגז, אבל לא בסיר הזה. או בסיר רגיל בתנור, או בסיר רגיל על הגז. חיממתי תנור ל-180 מעלות, שמתי את הסיר פנימה, אני אפה את זה משהו כמו 50 עד שעה. אותו דבר על הגז, ככה במשך של 45-50 דקות, שעה לפי הצורך, ואחר כך נהפוך לתוך צלחת הגשה. אז נתראה לאחר מכן. לאחר כ-50 דקות עד שעה, תראו זה יצא מהתנור, כמה שזה נחמד, אני לוקחת צלחת הגשה, או מגש, מה שיש לכם, ואני הופכת את זה בזהירות, תיזהרו על הידיים כי זה חם. כמובן להוציא בזהירות. ותראו איזה טעים, חגיגה של ממש, ממש טעימה, גם יפה. גם עסיסית עם תפוחי אדמה וגרגירי חומוס ובצל. ואורז, חגיגה אמיתית, טעימה, תהנו. פלוב אפוי בסיר ג'חנון, עם ירקות, גרגירי חומוס, בצל מטוגן, תפוחי אדמה ואורז, פלוב מאוד עשיר, טעים וקל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון.